אנחנו נמצאים אז יומיים לפני שבועות, החידה שואל למה קוראים מגילת רות בשבועות. מה העניין? יש כמה טעמים. אומר החידה, למה קוראים? אומר שאם תראה לומדי תורה, כן? שבהתחלה יש קושי, יש עוני, יש קשיים, מהאדם לא התייאש. שסוף הכבוד לבוא. כל הלומד תורה מעוני, סופו לקמה מאושר. אומר, איפה לומדים? איפה רואים את זה? ברות. מרות הייתה בהתחלה בת של מלכים, והיא הבאה והייתה שם אוספת מהסעורים, מהשיבולים שם אצל בועז בשדה. הייתה הגיעה לעניות, אבל אחרי זה נדבקה בעם ישראל, באה ואחרי זה התחתנה עם בועז, אחרי זה יצא מן דוד המלך, שלמה המלך, אומר, זכתה לראות העשירות של שלמה, של דוד המלך, הייתה יושבת שם, הייתה יושבת שם על הכיסא שם, כתוב שם ליד שלמה, זכתה לריחות ימים. אומר, זה להגיד לך, לרמוז לך, שאדם שעוסק בתורה, לפעמים בהתחלה זאת אומרת, יש קשיים, יש שעון, יש צער, אבל בסוף, מסוף הכבוד לבוא, סוף האושר להגיע. לכן אומר, קוראים את זה דווקא בשבועות. הוא אומר עוד, מביא הרב רוזנבלום, הוא מביא עוד איזה מעשה, חזק את הדבר הזה. אומר שרבי עקיבא, כמה פעמים הוא היה נשוי? 3 פעמים, רבי עקיבא. אומר, פעם ראשונה, הגמרא מספרת בשבת, קוף חב זין, שהיה איזה אדם אחד שרצה לעבוד, חיפש עבודה, הוא היה מהצפון, והלך לחפש עבודה, מצא אצל איזה חקלאי אחד בדרום. אומר, הוא הלך, עבד אצלו, סיכם איתו, נגיד 10,000 שקל לחודש, אומר, בסדר, עבד חודש ראשון, מגיע לך משכורת, כך 10,000 שקל, אמרתי, איפה אני אחזיק את הכסף? 10,000 שקל לחודש, אין לי איפה, אני עדיין עובד אצלך, אני רוצה להישאר עוד. אמרו, תעשה לי טובה, שמור את הכסף אצלך, אצל הבעל הבית, ואני אסיים לעבוד כמה חודשים, ותיתן לי את הכסף, אני אחזור הביתה, לאשתי והילדים. אומר, חודש, חודשיים, 3-4 חודשים, הוא נשאר אצלו. אומר, ברוך השם, עבודה טובה, פרנסה טובה, נשאר שם. הוא נשאר שם 3 שנים. 3 שנים, אומר, לפני יום כיפור, אומר, תראה, אמר לו, תשמע, עוד מעט חגים מגיעים, זהו, כיפור, ראש השנה, סוכות, אני רוצה לחזור הביתה, רוצה לחזור לאשתי, לילדים, תן לי מה שמגיע לי. אומר לו, תשמע, אני נשבע, אין לי שקל לתת לך. האדם עובד שם עכשיו 3 שנים, 3 שנים, חתיכת סכום, 360,000 שקל, 3 שנים עבודה. אומר לו, אין לי כסף לתת לך. אומר, טוב, אין לך כסף, פעות, תן לי פירות, לא כל הכסף, תן לי 20% מהסכום בפירות, אני אמכור את הפירות, פחות תהיה לי משהו לחג. אמר לו, תשמע, אין לי גם פירות. אמר לו, פחות קרקע, זה לא סכום קטן, תן לי איזה קרקע קטנה, אני אמכור את הקרקע, קרקע הזאת אני אמכור אותה, פחות תהיה לי משהו לחג. אמר לו, העבודה, גם קרקע אין לי. אמר לו, תשמע, תביא לי משהו, לפחות קרים וקסתות, תביא לי איזה משהו שאני אוכל למכור לחג. אמר לו, אין לי כלום. מה עושה אותו אדם? לא התווכח לו שום דבר, אומר, לקח את הרגליים שלו, הלך הביתה. הלך הביתה, הלך לסכן, אין לו כלום, לא הביא שום דבר. אומר, אחרי החג, אותו הבעל הבית שלו, לוקח את כל הכסף שמגיע לו, והולך אליו לצפון, העמיד 3 חמורים, עם מגדים, עם אוכל, שתייה, זה כמו העבד, הענק תעניק לו, נותת לו. אומר, הגיע אליו, אומר, הנה, מה שמגיע לך, כל הסכום, 360 אלף שקל, והנה החמור, כל הכסף והכל. אז הוא שאל אותו, אמר לו, תגיד לי, כשביקשת את הכסף ולא נתתי לך, מה חשדת אותי? מה חשדת אותי? אמר לו, כנראה שיזמן לך, היה לך איזה פרגמטיה בזול, איזה סחורה. אתה קנית, אתה עשית עסקה. אמר לו, כשביקשת ביקשת אחרי זה בקר, תביא לי משהו מהכבשים, מהעיזים. אמר לו, מה חשבת אותי? אמר לו, חשבתי שהקדשת אותם, ביקשת פירות, אמר לו, חשבתי אולי לא מאוסרים. כל מה שהוא אומר, אז הוא אומר לו, תשמע, באמת היה לו איזה סיבה. אומר לו, שמה, באמת מה היה? אז הוא אומר לו שהוא, הבן שלו, אורקנוס, אומר, השאילתות, מי זה היה? זה היה רבי אליעזר בן הורקנוס. זה היה בעל הבית. ואותו עובד, זה היה רבי עקיבא.
אז הוא אומר לו שאורקינוס הבן שלו לא עסק בתורה, והוא הקדיש את כל הנכסים שלו, הדיר אותו מכל הנכסים, הקדיש אותם. אז באמת שום דבר לא שלו. אחרי זה הוא הלך אצל חכמים בדרום, שתירו לו את הנדר שלו, ועכשיו חזר לו הכסף שלו והכל שלו, ויכול לתת לו עכשיו. אז הוא אמר לו, כשם שדנת אותי לקו זכות, ככה מקום אדון אותך לקו זכות. אומר זה הרב רוזנבלום, אומר זה פעם ראשונה שרבי עקיבא הייתה לו אישה אחת וילדים. אחרי זה הוא גרש את האישה הזאת, ואחרי זה הוא התחיל לעבוד אצל כלב שבוע. זה פעם שנייה, ראתה אותו רחל, סיפור ידוע, ורצה להתחתן איתו, כלב שבוע אומר, מדיר אותך בנכסים שלי, לא אכפת לה, התחתנה איתו. וכתוב שם, בגמרא שם, שהם ישבו, היו עניים רודים, הרי הודירו אותם מכל נכסים, ואז היא שכבה ככה, שכבו על הקש, נתפס את הקש בשיער, אמר, תראה איזה מצב הגענו, כאילו מה, איזה עושר היה, פתאום עכשיו ישנים על קש. אז בא אליהו נביא, ואמר לרבי עקיבא, שאם היה לי אפשרות, הייתי קונה לך ירושלים, זה זהב, זה תכשיט מזהב. ואז בא רבי עקיבא, בא אליהו נביא, דופק בדלת, אמר, תעשו דבר, יש לכם איזה משהו, איזה קש להתחמה או משהו, שזה יולדת, שצריכה אשתו ילדה וצריכה קש. אז אמר רבי עקיבא, תראה מה זה, יש כאלה שאפילו זה אין להם. אז הוא אומר, שאל אותו איזה מישהו, הוא אומר לו, תגיד לי, אליהו הנביא תמיד הוא בא לתת. מה קרה פעם הוא בא לקחת? תמיד אליהו הנביא בא, הוא נותן, נותן שפע, נותן. פתאום אליהו הנביא בא עכשיו, הוא בא לקחת מרבי עקיבא את הקש שנשאר לו. אז הוא אומר הרב, שאליהו הנביא לא בא לקחת. הוא בא לתת גם כאן. אומר, זה היה ניסיון לרבי עקיבא. אומר רבי עקיבא, עם כל הקושי, כל העוני שהיה לו, מהקדוש ברוך הוא ניסה אותו בניסיון. בא לה עכשיו ניסיון, יש לך ניסיון של אהבת ישראל. אתה יכול להגיד מצד אחד, תראה, באמת אין לי, אנוס. תשמע, תבוא מחר, עוד יומיים, אני אראה. אם יהיה לי, אני אתן לך. מה אתה בא לקחת מנתקה שאין לי? אבל אם הוא בא עכשיו ומתגבר על זה, ועכשיו עומד בניסיון, ואפילו המעט שיש לך, אתה נותן ליהודי אחר, אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לרבי עקיבא את התורה שבעל פה. אתה עכשיו הולך להוציא עכשיו את התורה שבעל פה. אתה עומד בניסיון, אני בא לתת לך עכשיו, לא לקחת. אומר, זה הפעם השנייה. פעם השלישית שתחתן, זה היה עם אשתו של טרונוסטרופוס. אומר, אז הוא הישיר עושר גדול, כל העושר שהיה לו הוא לקח. אז הוא אומר, אומר הרב רוזנבלום שם, זה מה שאומר החידה, יסוד שאומר החידה. כל המקיים את התורה מעוני, סופו להיקיים מעושר. אומר בהתחלה, יש קשיים, יש, אתה רואה, לפעמים לא הולך הכל כמו שצריך. אבל סופו להיקיים מעושר. אומר הרב שלמה מזוויל, הוא אומר, הרי כשאליהו נביא, אמרנו, כשהוא בא בעצם לא בא לקחת, הוא בא לתת. אומר כמו פה, אומר פעם, אומר בא לך דוגמה איזה גבאי בבית כנסת, אחד אוסף צדקה. אומר לך, תשמע, יש לך 50 שקל? בא אחד המתפעלים, אומר, יש לך 50 שקל, אומר לגבאי. אז הוא מה מתכוון? שהוא רוצה שיתן לו 50? הרי הוא בא לאסוף. אלא הוא רוצה לתת לך 100 שקל, אז הוא רוצה, תן לו 50, תן לו 50, הוא ייתן לך 100. כן? אז הוא אומר אותו דבר הקדוש ברוך הוא, שהוא בא נותן לאדם מיסורים, כשהקדוש ברוך הוא נותן לאדם מיסורים, הוא רוצה לתת לך משהו יותר טוב מזה. לכן אומר לך, נתן לך את המכה הקטנה, כדי לתת לך עוד שפע. אומר אותו דבר רבי עקיבא. הוא בא לתת לו עכשיו איסורים, מה איסורים? הוא עמיד עכשיו בניסיון. ברגע שאתה עכשיו בנותן, כל הקושי, כל הצער, זה כדי להוציא ממנו את התורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה יצא מרבי עקיבא בעצם. כל החמישה תלמידים, זה יצאו כולם מרבי עקיבא. אז אומר, כתוב שם אחד מהתנאים, כתוב שם, קבלת התורה, כתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר, אומר רש"י, כאיש אחד בלב אחד. כן? אחדות של עם ישראל, אהבת ישראל אחד עם השני, זה המתכון. אומר מסכת דרך ארץ, הועיל ושנאו ישראל את המחלוקת, ואהבו את השלום, ועשו חניה אחת, הרי השעה שיתן להם תורתי. אומר רבי חיים שמואלביץ', אומר אפילו שהיה באמת חניה אחת, אבל מה כתוב שם? כפה עליהם אר כגיגית. אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה גבורתכם. אז אם היה כזה חניה כולם ביחד וזה, אז למה צריך כפייה? אז הוא אומר שנכון שהיה חניה אחת, אבל זה לא היה בשלמות, כמו בפורים. הוא אומר, פורים כתוב שם קיימו וקיבלו. קיימו מה שקיבלו כבר, מה? הוא אומר, בפורים, בגלל שהיה את כל הפחד מהמן והגזירה של אחשוורוש, הוא אומר, כשיש פחד, אנשים אוהבים את השני כבר מוכלים על הכל. ברגע שתראה, יש מלחמה, פתאום כולם נהיים ביחד, כולם חברים, כולם אוהבים. יהודים רחוקים אחד מהשני, ביום יום לא מסתדרים. יש מלחמה, פתאום נהיים חברים. אז אומר, מהפחד של המן, אומר רב חיים שמואלביץ', של הגזירה, אז אומר, הגיעו לדרגה יותר ממתן תורה. אומר, האחדות שהייתה בעם ישראל הייתה יותר ממתן תורה. אומר,
אחד התלמידים של החזון איש, הוא שלח אותו לירושלים. קראו לו רב משה יהושע לנדה. הוא היה בעל חסד גדול. הוא שלח אותו בירושלים, הוא היה שם, כל מי שיצר איזה משהו, איזה עזרה, איזה משהו, היה בא אליו. אז בא ככה, כשהוא התבגר כבר, אז הוא בא לך לחזון איש, אמר לו, הרב, אני כבר ברוך השם כבר לא צעיר, כבר מבוגר, אני רוצה לשבת ללמוד תורה. נכון, אני עכשיו לומד, אבל אתה יודע, אתה יושב, הוא בא, תשמע, אני צריך עכשיו נתקע בלי כסף, הוא רוצה עכשיו איזה חליפה, זה תעזור לו. מה תשמע, אתה יושב, אבל אתה קרעים קרעים, אתה לא מספיק לשבת כל כך. אז אמר לו, הייתי רוצה לשבת ללמוד, יותר בשקט עכשיו, זה היה כבר אדם מבוגר. אמר לו החזון איש, תדע לך שהחסד, שאדם לומד תורה ועם חסד, זה מחיה לו את התורה, זה הנשמה של התורה. אבל זה לא חוכמה, זה, תראה, אם זה דבר שאדם יכול, אדם אחר יכול לעשות את זה, בסדר, יש דברים שלא תעשה. אבל החסד שאתה עושה, אף אחד לא יכול לעשות. אם אתה לא תעשה, אף אחד לא אחר לא יעשה את זה ברמה שאתה עושה את זה. אז החסד זה מחיית התורה שלך. צריך לחשוב גם על השני, גם על האחר. לא רק שאוהב דימות תורה והשני לא אכפת לך בשני. אם אין מישהו, יש מישהו אחר שיעשה את זה, אז בסדר, יש דברים שאתה יכול לחלק לאחרים. אבל דבר שאתה בעצמך יכול לעשות, תעשה, תורה עם גמילות חסדים, כמו שגמרא אומרת שם, אבא עבר הבא מבית אלי קעתו, ובאו מבית אלי שנגזר עליהם שמודו אנשים, צעירים. ואבאי עסק בתורה גמילות חסדים, חי יותר מרבה, שעסק רק בתורה. זה חי 40 שנה, זה 60 שנה. למה? כי תורה וגמילות חסדים זה משהו אחר. אז הוא אומר שהיה הרבי מטאש בקנדה, במונטריאול, מסיפר איזה יהודי אחד, שיום אחד הוא נכנס, הוא לא החסיד של הרב, הוא היה נכנס, היה גר במונטריאול שם, היה נכנס מדי פעם לאדמו"ר. אומר, הוא החליט שהוא עוזב את המקום שם, אז הוא נכנס ככה, ברכת פרידה, נכנס לבית הרב קובלסקי, נכנס לרבי. אז הוא נכנס לאדמו"ר, אומר לאדמו"ר, אני הגעתי להיפרד מהרב, אז הוא אמר לו, לאן אתה עוזב, לאיפה אתה עובר? תחיל לדבר איתו, אז הוא אומר לו, אני עובר לאיזה עיירה אחת בסוף קנדה שם. אז הוא אומר לו, איזה, אני לא, אפילו לא שמעתי על העיירה הזאת. איפה העיירה הזאת נמצאת? אומר, מסביר לו. אומר, לא שמע בכלל. אומר, לאיך שם, יש חיים יהודים שם, יש בית כנסת, יש מקווה, יש הכל. קהילה. יש קהילה נורמלית, מינימום מניין, יש. אמר לו, האמת שלא, אבל אין לי ברירה, אני חייב לעבור. אני בעזרת השם, אני אסתדר שם מה שאפשר. אמר לו, כשר, יש כשר שם? אמר לו, לא, אין. איך תסתדר? מה, טבעוני תהיה? אמר לו, אני אסתדר מה שאפשר, אני לא אוכל בשר, מה אני אעשה? אמר, מה, מניינים וכל זה. אז אמר לו, אז למה אתה עוזב במקום כזה? למקום כזה. אמר לו, תראה, השכירות פה במונטריאול מאוד יקרה. ואמר לו, אני עשיתי כל מה שאפשר. אין לי ברירה, אני חייב לעבור. אמר לו, מה זה כל מה שאפשר עשית? הוא סיפר לו שהוא הלך כמה שנים הוא עבד בבלגיה. הוא אמר, להשכיר דירה כאן, אמר, זה קשה מאוד. אז הוא החליט שהוא נוסע כמה שנים לחוץ לארץ, נוסע לבלגיה לעבוד, מצא עבודה טובה שם. אמר, כמה שנים, אני אוסף כסף לדירה, ואני חוזר בחזרה, קונה דירה, ואתה יודע, שקט נפשי. שכירויות, כל פעם חפה זה קשה. הוא אמר, ככה היה, אמר, נסעתי כמה שנים לבלגיה, אספתי, ברוך השם, סכום כסף יפה, סכום כסף לדירה, החלטתי, חוזר הביתה, ברוך השם, שמח, קונה דירה. אומר, הגעתי שדה תרופה, שני נוכלים, אומר, איך לפני שעליתי נכנסתי לזה תרופה, אומר, אחד דחף אותו, אחד זה, בלבלו אותו, ומשך לו את כל התיק עם הכסף, השאירו אותו, אומר, הוא עלה למטוס, כמו שהוא הגיע, כך הוא חזר. אומר, בלי שקל אחד. אומר, הוא חוזר הביתה, עכשיו מה, חכים, המשפחה כבר, כלי דירה, איזה דירה, אומר, רגע, חזרתי בלי כלום. כל מה שעבדתי, אומר, כמה שנים, ואומר, הוא מדבר עם הרבי ודמעות עודות לו מהעיניים. אומר, כל מה שעבדתי, כלום. אומר, הרבי לקח את זה קשה. אומר, הרבי התחיל לבכות אותו ביחד, מה, תראה מה זה יהודי מסכן, כמה הצטער, כמה שנים עבד בחוץ לארץ, כדי לקנות דירה, פתאום ברגע אחד הכל הולך. אומר, הוא שאל אותו, התחיל לשאול אותו שאלות, מה, איך עשו לך את זה, איפה זה היה, מתי זה היה, כמה כסף גנבו לך. טוב, אמר, טוב, מה אפשר לעשות? אמר, אני מברך אותך שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך, שתמצא את הגנבים האלה, ותקנה דירה, והכל יסתדר, ולא תצטרך לעבור למקום הזה. אמר, טוב, אומר, הוא יצא שם, היה לך בית כנסת למחרת. מגיע אליו איזה בחור אחד, אחרי התפילה, אומר לו, תשמע, ניגש אליו ככה בשקט, בחור כזה מוזר כזה. אומר לו, תגיד לי, אתה לפני כמה שנים גנבו לך בבלגיה איזה תיק עם כסף? סכום כסף כזה וכזה? אז הוא אומר לו, כן. אומר, הוא שם לו את התיק ביד, אומר לו, תקשיב, אני מצטער, אני מבקש סליחה, אני חזרתי, חוזר בתשובה. אומר, לא יכולתי להתגבר על
על היצר שלי, הייתי חייב כסף, גנבתי לך את הכסף, הנה כך, זה התיק שלך עם הכסף, ומצאתי לך עוד כמה אלפים פיצוי, על העוגמת איפה שהייתה לך. והבן אדם נעלם. אומר, הוא אך שמח, אומר, מה זה יוחס להציד השמר, להספור אותו כסף, סופר, אומר, באמת, כסף של הדירה שהיה לו, ועוד כמה אלפי דולרים. אומר, הוא הלך הבית, אומר לאשתו, תראי, ברוך השם, קונים דירה במונטריאול. הכסף הגיע, טוב, מה זה יופי. טוב, אומר, קנה דירה שם, אומר, כמה, אחרי כמה עשרות שנים, אומר, הוא נמצא בקנדה באיזה פינה אחרת בכלל, לא קשור לו האזור שם. הוא רואה את אותו אדם, אומר, כבר התבגר, כבר עברו כמה עשרות שנים, הוא מזהה אותו שזהו, אותו אחד שהפרצוף שלו נחקק לו. אז הוא אומר לו, תראה, אנחנו נפגשים כבר פעם שלישית. אמר לו, איפה אנחנו מכירים פעם שלישית? אמר לו, פעם ראשונה בשדה תרופה, פעם שנייה בית כנסת, ועכשיו פעם שלישית. אמר לו, תאמין, כל הכבוד שהתגברת, עזרת את הגניבה, אמר לו, אני לא גנב ולא שום דבר. אנחנו מפגשים רק פעם שנייה, לא פעם שלישית. אמר לו, מה פעם שלישית? נפגשנו בשדה תרופה, נפגשנו בית כנסת, עכשיו פעם שלישית. אמר לו, לא, אמר לו, פעמיים רק. אמר לו, מה אתה חושב שאני גנב? אני נראה לך גנב. אומר, יום אחד מתקשר אליי הרב, ואומר, באמצע הלילה. הרבי מתעש. אומר, תראה מה זה אהבת ישראל. מתקשר באמצע הלילה. אמר, תגיד, אתה מוכן להיות גנב לכמה שעות? אמר לו, מה שהרבי יגיד, אני עושה. מה שצריך לעשות, אני עושה. אומר, באתי אליו, אומר, הוא הביא לי את המזוודה, סיפר לי את כל הסיפור עם כל הכסף, ואמר, תלך ליהודי הזה, תן לו את הכסף ותברח משם. אומר, היהודי הזה מסכן סבל צער, מוכן, רוצה לעזוב למקום שאין שם מסכן, לא תורה, ולא ישר בנו שום יהודי, לא זכר שיהודי לא ישר בנו. כמה אדם יכול להתגבר? כמה אתה יכול להיות? תלך מקום שם, אין תורה, אין מניינים, אין כלום, אתה יהודי כמעט יחידי שם. איזה? מה ישר ממך? אומר, הרבי לקח, אומר, הוציא את כל הכסף, נתן את הכסף, מהכסף שלו, אומר, תקנה דירה במונטריאול. לא ידע, לא שמע, ואומר, אני בכלל לא הייתי חסיד שלו. אומר, הייתי מגיע אליו מדי פעם, זה לא שעכשיו מישהו שקורב אליו, אומר, הייתי מגיע מדי פעם. אומר, ואני הלכתי בתמימות אחרי שגנבו, אומר, אמרתי לו, תודה רבה, הברכה של הרבי, בזכות הברכה, מצאו את הכסף. והוא צוחק בתוך הלב, אומר, זה זכות הברכה, זה הכסף שהוא הביא לו. אומר, מה זה אהבת ישראל? אומר, שהיה, סיפר, אומר, איזה רב אחד, הרב יעקב שי, הוא סיפר, יש הסבא מכלם אומר, שהמצווה של אהבת ישראל, זה בעצם חוק. כמו שיש חוק, לא לאכול חזיר, לא לאכול בשר וחלב, דבר שאין בו טעם. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. למה זה חוק? צריך לאהוב, כל אחד לאהוב את השני. בלי טעמים, בלי שום דבר. זה חוק, כמו מצווה של חוק, בלי טעם. לאהוב כל יהודי. אז הוא סיפר שהיה לפני איזה שנתיים, באיזה בית ספר אחד, סיפרה איזה מורה אחת, שהייתה להם בכיתה איזו ילדה אחת שהיה לה איזה עיוות בפנים. היה לה מסכנה איזה נכות. מה מהתחלה שהגיעה לבית ספר, אז התלמידות שם כאילו קיבלו אותה בסדר, ככה, היה הבנה וכל זה, מסכנה רחמו עליה. אבל אחרי כמה זמן הייתה איזו ילדה אחת שהיא הייתה כאילו מלכת הכיתה שלהם שם, והיא עשתה עליה איקס, ומאז נגמר הסיפור. כל הבנות בכיתה, מאיפה היו צוחקות עליה, סוחטות אותה, אומר מה זה בזות אותה. ואומרת, כמה שאני מנסה לדבר, אני מסבירה להם, אתם פוגעים בבת ישראל, פוגעים בזה, אמר לה, הנה אתם שום דבר. אומר, עד שהגיע מצב שכבר לא מגיעה כבר כמעט לבית ספר, הייתה מגיעה פעם ב. אומר, ההורים שהתחילו להתקשר אליי, מה עושים עם זה? אמר, לא מספיק, הצרה מסכנה עם הצער שיש לה, עם העיוות בפנים, עם הנכות שיש לה, גם צריכה לסבול, אני צריכה להתמודד גם עם הבלגן שלי בכיתה. וכמה אומר שניסיתי לדבר עם הבנות, כמה שניסיתי לדבר איתם, להסביר להם, תראו, בת ישראל, אתם פוגעים, זה מסוכן. אתה פוגע ביהודי, אתה עוד איפה יכול להזיק, יכול בשידוכים להזיק לכם. אומר, לא עוזר שום דבר. אומר, הם נתפסו, זהו מה שהילדה היא אומרת, כולם אחריה כמו איזה עדר של כבשים. היא אומרת, דיברה עם בעלה בערב, סיפרה לו את כל הסיפור, שההורים שלה התקשרו, וכל הצער, וכל הנה עימות שקורה מהסיפור הזה. אז אמר לה, בעלה, תשמעי, בוא נלך לרב שטיינמן. מספר לו, נתייעץ איתו, מה עושים? אז אמרנו, נכנסו לרב שטיינמן, אומר, בעלה, איך שהוא מספר לרב את הסיפור, אומר, רב פרס בבכי. אז ככה לעשות מסכנה מספיק קצר, כל האיסורים שלה, ככה להתנהג לבת ישראל. אמר להם, הרב, יש לי פתרון. הם כל בוקר, הבנות היו מגיעות, לכיתה, דבר ראשון מתפללות, אחרי זה נוטלות ידיים, ופת שחרית. ארוחת בוקר. אמר לבעלה, תגיד לאשתך, מחר כשהיא מגיעה לכיתה, לא צריך תפילה. ישר עשו נטילת ידיים וארוחת בוקר. וכשהם ישאלו למה, היא תסביר להם למה.
היא אומרת למחרת, ככה היה באמת. הבנות באו תתפלל, אמרו להם, אנחנו היום לא מתפללים. תעשו ישר נטילה וארוחת בוקר. מהיום לא צריך תפילה. אמרו לה, מה זאת אומרת לא צריך תפילה? אנחנו לא אוכלים לפני תפילה. צדיקות, לא אוכלים לפני תפילה. אז היא אמרה להם, לא, אין טעם להתפלל. בוא, מה זאת אומרת, אין טעם להתפלל? אז אמרו לה, כתוב בנביא, שם למה חרבה ירושלים? אז היא אמרה להם, תראו, אתם עכשיו רוצים להתפלל. אתם עכשיו פוגעים, פוגעים בילדה. אז אמרה לה, תראו, יכול להיות שהברכות שלכם לבטלה. יכול להיות ששם שמיים אתם זכירים לבטלה. למה? התפילה הקדוש ברוך הוא לא שומע את התפילה הזאת. איזה תפילה אתם רוצים להתפלל? אתם פוגעים בילדה ורוצים להתפלל הקדוש ברוך הוא? איזה תפילה הזאת? הקדוש ברוך הוא לא שומע תפילות כאלה. אתם באים, צוחקים עליה כל היום, וזים אותה, ואתם רוצים עכשיו להתפלל. אז למה? חבל. למה שיהיה ברכות לבטלה? למה שם שמיים לבטלה? ישר תלו ידיים ותאכלו, לא צריך. למה? הם התחילו להתווכח איתה, מה פתאום אנחנו לא אוכלים מתפילה וזה, בסוף לא היה ברירה, אכלו. היא אומרת, בצהריים, בהפסקה, היא רואה שתי מכתבים, מכתב אחד לילדה ולהורים שלה, מכתב אחד למורה. אומר, הם הבינו טוב טוב את המסר. ואז היא אמרה להם, תראו, זה לא אני אמרתי את זה, זה הרב שטיינמן אמר את זה. אל, אם אתם עכשיו פוגעים בזה, זה לא שווה התפילה שלכם, מה אתם מתפללים? אומר, מה עשו תשובה? אומר, תפילה שהתפללו אחרי זה, תפילה עם דמעות. אומר ששלחו מכתב לילדה גם, התנצלו שם, איך שהם התנהגו וכל זה. אבל למה זה? אומר, זה אדם לא רואה. ואם אדם נמשך אחרי החברה, נמשך על זה, פוגע, מה, צוחקים, הוא צוחק עם ההוא, צוחק עם זה, בסוף זה נהיה כבר שגרה כבר. יש פה איזה מישהו שנפגע, מסכנה, היא כבר לא יוצאת, לא באה, לא... אבל כבר התרגלו כבר. אומר, כתוב שם, רבי יוסי אומר, כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. אומר שיהודי עושה טובה ליהודי אחר, אומר, אתה לא יודע איך הקדוש ברוך הוא יחזיר לך. הקדוש ברוך הוא לא שוכח שום טובה שאדם עושה לשני. אתה עושה טובה למישהו, אתה אולי תשכח מזה. הקדוש ברוך הוא לא ישכח אף פעם את זה. אתה תראה מתי יתקבל את השכר הזה. אז הוא אומר שהיה איזה זוג, היו גרים בניו יורק, והם היו, איזה אברך הוא ואשתו, הם היו כל שנה, אשתו לפני בערב ראש השנה, עולה לקבר של ההורים שלה. אז ערב, לפני שנה, בעלה אמרה, תראה, השנה אנחנו לא עושים פה בניו יורק, נעשה אצל קרובי משפחה. אז היא אמרה, תראה, אני נוהגת כל שנה, בערב ראש השנה, לעלות לקבר של ההורים, אז אני רוצה בהזדמנות, ככה בחודש אלול, איזה יום אחד, נקפוץ. אמרה לו, מה אין בעיה? מה הבעיה לקפוץ כמה דקות לבית העלמין? זה היה בניו ג'רזי, זה לא היה לא רחוק מניו יורק. ככה היה. מיום אחד הם היו באיזה קניות שם, חודש אלול, היא אמרה, אנחנו כבר נמצאים כאן, בוא נכנס לבית העלמין. ככה ספונטני, אומר, נכנסו. אומר, התפללו, קרא תהילים שם, קרא מה שצריך לקרוא. הם עכשיו רוצים ללכת. אומר, רואים שם איזה קבוצה של יהודים, קוברים בדיוק איזה מישהו. יש איזה הלוויה. אז החברה קדישה, אומר, תשמע, יהודי, אברך, אתה יכול להצטרף למניין? יש את תשעה, חסר אחד למניין. קדיש. אומר, באמצע הלוויה, חסר אחד לקדיש. אמרו לו, בטח, מה זה, זכות גדולה, מה זה? רץ שם, אמרו קדיש. אומר, טוב, רואים שמכניסים אותו לבור, והם לא מכסים. אז הוא אמר להם, למה אתם לא מכסים את הבור? אז אמר לה, פה המנהג שלנו פה, אנחנו לא מכסים בידיים, יש איזה טרקטור, יש מחפרון כזה קטן, הוא בא עם הכף ומכסה. אז אמר, למה? ככה הקבורה של יהודי, למה ככה עם מחפרון? למה לא לכסות על כבוד הנפטר? למה לא בידיים? אמר, ככה אנחנו נוהגים פה. אומר, הוא חיכה שם, אמר, נראה מה זה, אומר, הגיע באמת איזה גוי אחד, אפילו לא יהודי, גוי מחפרון, הוא אמר לו, תעשה לי טובה, אני יכול לקחת את המעדר, אני יכול לחסות, אני את הנפטר. אמר לו, גוי מחפדי, בשמחה רבה, אני אשב ינוח, תחפור אותה, חסה אותה. אומר, הוא לקח את המעדר, אומר, לקח אז חצי שעה, חיסה את הנפטר, אומר, שם, היו שם הזה, שמו את השם שלו על הקבר, אומר, הוא ראה את השם שלו, אומר, לא מכיר, לא אמר לו שום דבר. אומר, אנחנו רואים, אומר לאשתו, תראי מה זה, איזה סייעתא דשמיא. אומר, בכלל לא התכוונו נכנס לבית העלמין. בסוף נכנסו לבית העלמין, היינו עשירי, הייתי עשירי. קדיש, הלוויה של יהודי, מסכן שלא היה מניין בכלל. בסוף גם זכיתי לחסות אותו, אתה נפטר. אמר, תראי מה זה סייעתא דשמיא, כאילו זכות של יהודי. אומר, הוא מדבר עם הרב שלו, לפני ראש השנה, נגיד לו שנה טובה, הוא למד בישיבת נר ישראל, הוא מדבר עם הרב שלו, אז הוא מספר לו את כל הסיפור, אומר, תשמע, הרב, מה התגלגל? הייתי באיזה
איזה מקום, וככה היה, והנפטר לא היה מי שקוברים אותו עם טרקטור, וכל זה. אומר לו, נפטר, קראו לו ככה וככה, השם שלו, אומר, ראש שיבה שמעת השם הזה, הוא צורק בטלפון. אומר לו, מה זה? אומר לו, כן, מה, הרב מכיר אותו? אומר לו, מה, אני מכיר אותו. אומר לו, כשאתה הגעת לישיבה, אתה הגעת לישיבה שלנו בהתחלה, ההורים שלך לא היו מוכנים להחזיק אותך פה. לא היו מוכנים לתת שקל. ועכשיו אתם שמעים, להחזיק אותך בישיבה, זה עולה כסף. הישיבה אין לה כסף. אז אומר, אני חיפשתי כל מיני אנשים שיש להם אפשרות. אומר, אני הגשתי לזה שנפטר, אותו יהודי הזה, הוא היה ערירי, מסכן, אין לו ילדים. אמרתי, תשמע, יש איזה בחור ישיבה שהגיע, אין מי שיחזיק אותו, אין מי שישלם. הוא אומר, הוא יחזיק אותך שנים, כל מה שהוא היה בישיבה, הוא היה משלם לך לכל חודש. כל חודש הוא היה משלם לך את הכסף של הישיבה. אומר, עכשיו תראה מה זה, כדי שהוא לא יקבר בביזיון, הקדוש ברוך הוא יחזיר לו. יהודי עשה טובה ליהודי. אומר, כשהוא נפטר, הקדוש ברוך הוא זימן, סיבב אותך, שהגעת באותו יום, באותו רגע, ואתה קברת אותו. למה קראת טוב שיהודי עשה לך? יהודי עשה לך טובה, הקדוש ברוך הוא לא שוכח. אתה לא יודע מזה בכלל. אבל הקדוש ברוך הוא לא שוכח שום דבר. עשית מעשה טובה ליהודי, הקדוש ברוך הוא מגלגל את הדבר, והנה, תראה, בסוף אתה באת, והוא באת וקברת אותו. לא תחשוב, איזה, כמה צירופים מקרים צריכים להיות. אבל זה אומר, אתה עושה טובה ליהודי, הקדוש ברוך הוא לא שוכח את זה אף פעם. אומר שהרב אריה לוין, אומר, תראה מה זה אהבת ישראל. רב אריה לוין, הוא היה לומד בישיבת סלוצק. היה ראש ישיבה שם, רבי איסה זלמן מלצר. עכשיו, כשמעלו לארץ, אז הם נפגשו. אומר, הם נפגשו, היו בישיבת, בעץ תלמוד תורה, עץ חיים שם, היו ביחד. עכשיו, הם קבעו להם חברותה, כל ערב שבת, מאחרי האוכל, אומר, עד ממש שעות הקטנות. היו להם כל ערב שבת לומדים ביחד. מספר, יום אחד, רבי איסה זלמן מלצר, ישב, התחיל לדבר איתו, התחיל לשאול אותו, אתה יודע, מה היה בישיבה, התחיל לשאול אותו כל מיני שאלות, היה תלמיד שלו. אז הוא שואל, תגיד לי, אצל מי היית? הרי פעם היו מסעדר אוכלים, זה נקרא ימים, אצל בעלי בתים, כל פעם אוכלים אצל מישהו אחר. אמר, תגיד, איך הסתדרת עם האוכל? אצל מי אכלת שם? אצל בני הקהילה? איזה מהם? מכיר את כולם שם. אז הוא אומר, יום ראשון אכלתי אצל משפחת פלונית, יום שני, אלמונית, יום רביעי, אצל המשפחה הזאת, יום שישי, אומר לו, רגע, שלישי איפה אכלת? חמישי איפה אכלת? אמר, לא, לא אכלתי, שלישי, חמישי. אמר, מה זאת אומרת לא אכלת? הוא אומר, לא היה. אמר לו, מה זה לא היה? אז מה, לא אכלת שלישי וחמישי? אז מה עשית? איך אכלת? אם לא היה מקום לאכול. אמר לו, אכלתי ביום רביעי כפול, ביום שישי כפול. הוא היה שבור. מה, ראש ישיבה? אני הייתי ראש ישיבה, אבל למה לא באת אליי? למה לא אמרת לי את זה? אתה יודע, תלמיד ישיבה שנים, לומד בישיבה, יומיים בשבוע, אין לו איפה לאכול. הוא אומר, הוא לקח את זה קשה מאוד, הוא אומר, מה זה הצטער? מה זה, בחור ישיבה, עכשיו שנים, לא אכל, יומיים בשל, לא אמרו לי, לא ידעתי. אומר, אפילו זה לא התפקיד שלו. זה התפקיד של המנהל של הישיבה, ואני ראש ישיבה. אומר, הוא הלך הביתה, אותו ערב שבת, אומר, רב אריה לוין יושב, אומר, הוא הולך לישון, לפנות בוקר, הוא שומע דפיקות בדלת. אומר, ישר קפץ לדלת, אומר, אצלו, הבית שלו פתוח 24 שעות. אומר, אנשים באים, זה צריכים איזה משהו, זה עזרה, זה סיוע במשהו. אומר, מגיע, הוא רואה את הרבנית, אשתו של רבי איסן זלמן מלצר. אומר לו, תעשה טובה, חסד, תבוא תרגיע את בעלי. הוא יושב בוכה כמו ילד קטן. מאז שהוא שמע שאת היומיים לא אכלת בישיבה, הוא לא רגוע. איך זה יכול להיות עכשיו? ככה הוא צייר יהודי עכשיו. אומר, הוא יושב בוכה כמו ילד, תבוא תדבר איתו. אני מבקש, מתחנן לפני, חבר שיקרא לו משהו, הוא בוגר. אמר, הוא ישר עלה אליו. אמר לו, הרב, אני לא הייתי רעב. זה היה בימים האלה, זה מקובל. היה ימים שלא אוכלים. זה לא כמו היום, אתה אחרי 5 דקות אתה לא אוכל, כבר אתה מתחיל להסתובב. אומר שהימים אתה יכול לא לאכול יום שלם, בסדר, רגילים, אין אוכל. עד שהוא לא אמר לו, אני מוחל לך, מחילה גמורה, כמה פעמים, הוא לא נרגע. איך יכול להיות שבן אדם נפגע עכשיו בגללי, בן אדם לא אוכל בגללי עכשיו. אומר, יושב כמו ילד קטן, בשבת, לא אוכל לרגע. איך יכול להיות שככה קרה לבן אדם בגללי? זה לא בגללו. הוא ראש ישיבה. לא הוא בגללו, אבל הוא ראש ישיבה בעקיפין, כאילו ראש ישיבה שלו. אפילו שזה לא התפקיד שלו, אבל כאב לו, ישיבה שלי, בן אדם בחור לא אכל. יומיים, אתה יודע מה זה יומיים? יומיים כל שבוע לא לאכול. אומר שפעם, תראה מה זה, רבי איסה זלמן מלצר, הרב קניאבסקי, הסטייפלר, הוא כותב, הוא דיבר, אמר שהחזון איש, הוא היה כותב עליו מרן.
מרן רבי איסא זלמן המצר, והוא לא כותב על כל אחד. אומר, אני כותב על זה רק על אחד שבקי בכל התוספותים בשס. רק על אחד כזה אני כותב מרן. אז כשהוא הגיע לארץ, אומר, אם היה איזה אספה בבתי נייטן בירושלים, אם הייתה איזו אספה של כל התלמידי חכמים. אז אומר, הוא נכנס שם פעם ראשונה, כשהוא הגיע, רבי איסא זלמן המצר, נכנס לשם, וראה שם הרבי זליג ראובן בנגיס, היה רב של ירושלים. אז כשהוא ראה אותו, אמר לו, בזכותך כל התורה שלי. אז הוא אומר, בזכותי, מה? מה, אני לא לימדתי אותך לא שום דבר. אני, מה הפשט? מה זאת אומרת בזכותי? איך הגעתי? לא למדנו כל כך ביחד. איך אני? אז הוא מספר לו, כשאבא שלו רצה לשלוח אותו לישיבה, אז אמר לו, תראה, איסר, תשמע, יש שתי ישיבות טובות. יש מיר ויש וולוז'ין. שניהם מצוינות. אני מתלבט לאיפה לשלוח אותך. הוא אומר, אתה יודע מה ההתלבטות שלי? הוא אומר, תראה, כסף, אין לי כסף לתת. לתת לך, להזכיר לך מקום לישון, דברים כאלה, אין לי כסף. אז מה השיקול שלי? אומר, השיקול שלי, שבישיבת וולוז'ין, הספסלים צרים בבית מדרש, ובמיר הם טיפה יותר רחבים. אז אתה הרי תשתם בבית מדרש על הספסלים. אז אני הייתי מצליח ללכת לישיבת מיר. כי הספסלים שם טיפה יותר רחבים, יותר נוח לישון. אז הוא אומר לו, אבל בסוף, משמיים מזדמן שהלכתי לישיבת וולוז'ין ולא למיר. הוא אומר, הגעתי לישיבה, ישיבת וולוז'ין, אני מגיע לשם, אומר, אני, הבגדים שלי היו ישנים, בלויים, הנעליים ישנות. אומר, הגעתי שם, ראיתי כל הבחורים, חליפות בסדר, נורמליות, ואני עם הבגדים ככה, אומר, הייתי, מה זה, התביישתי. אומר, ישבתי ככה, חיכיתי רק שהגיע הבוקר לחזור הביתה, מהבושה. אומר, לא אכלתי, כולם אני עם בגדים של ככה מרופתים, וכולם בגדים ככה נראים נורמלי, אני היחיד שנראה ככה מוזר. אומר, אמרתי, רק שהגיע הבוקר, אני בורח מכאן כמו טיל, זה לא מקום בשבילי. אני רם, סקנה, אני מרוד. אומר, ישבתי, למדתי כל הלילה עד הבוקר, בבוקר, איך שהעיר השחר, מרשר הלכתי, היה שם מקום תחנת רכבת, היה שם עגלות, סימסוסים. אומר, חיכיתי בתחנה. אומר, ניגש על איזה בחור אחד. אומר, תגיד לי, אתה איסר זלמן? אז הוא אומר לו, כן. אומר, תקשיב, הוא מספר שבוולוז'ין איך היו לומדים? הם היו לומדים סביב השעון, 24 שעות. היה משמרות. דוגמה, עכשיו יש כאלה שלומדים מחצות, הם הולכים לשמור מוקדם טיפה, היו קמים חצות עד הבוקר. ש-24 שעות יש תורה בבית מדרש. כל הזמן אתה נכנס, אתה רואה אחד בית המדרש, עומי אנשים. עומי לומדים, כל בחורים לומדים. אז הוא לא הלך, הרי הוא תכוון לישון ללמוד שם, והלך את הבית על הבוקר. לא התמקם לו שום דבר, אין לו גם איפה לישון, ספסלים שם. אז הוא מספר לו, הבחור הזה, אומר לו, תראה, הנציב, יש ראש ישיבת וולוז'ין, כל פעם מה עושה, באמצע הלילה הוא עובר בין הבחורים, יש לו איזה שואל איזה קושייה. לראות, מונחים, לא מונחים בחומר. אומרת, מה בלילה, הוא עבר בבית מדרש, הייתה לו איזה קושייה, עובר בין אחד לשני, עובר בין אחד לשני, אף אחד לא אמר לו תירוץ. אומר, רק בחור אחד אמר לו תירוץ, זה אתה. איסר זלמן, הוא סיפר את זה לכולם. אמר לו, ותדעו לכם, שהבחור הזה עתיד להיות גדול בתורה. תירוץ שהוא אמר, תירוץ כזה חד, זה לא כל אחד מתרץ. אומר, זה אחד שעתיד להיות גדול בתורה. מה הוא תירץ? זאת אומרת, מה קושייה? אז הוא אומר לו, וזה אתה היית הבחור הזה, שאמר לו את זה. זה רבי ראובן בנגיס. הוא אמר את זה, רבי איסא זלמן המצר. אז הוא אמר לו, אם זה ככה, מה אכפת לי עם הבגדים שלי מרופתים, לא מרופתים, את מי זה מעניין בכלל? אומר, אם ראש הישיבה אמר שאני יכול לגדול בתורה, אומר, חזרתי לישיבה. אומר, ומאז, הוא אמר, תראה מה יצא ברוך השם. זכה להיות גדול דור. אומר, כל זה בזכות מילה טובה שהוא אמר לי. אמר לו, כל התורה שלי זה בזכותך. אני הייתי בדרך הביתה כבר, אמר, לא יודע מה יוצא מני, איפה הייתי הולך ללמוד, מה יוצא מני אחרי זה. אמר, בזכות המילה טובה שאמרת לי, שנתת לי, בזכות המילה הזאת, אני נשארתי בישיבה, ולמדתי ויצא מני מה שיצא מני. לכן אמר לו, כל התורה שלי זה בזכותך אתה. יש, ראיתי היום משהו מדהים, פעם ראשונה שמעתי את זה, שמרן הרב עובדיה, הוא סיפר, כשהוא היה בהתחלה לומד בפורת יוסף, אז הוא אומר, בזמנו לא נהגו הבחורים לכתוב כל מיני חיבורים. מה היו כותבים? אבל הוא היה כותב. הוא חיבר קונטרס,
יביע עומר על מסכת הוריות, הראשון שהוא הוציא. אומר, הבחורים בישיבה התחילו לצחוק עליו. אמרו לה, שרק עוד עכשיו איזה גדול דור, מחבר. זה בחור צעיר, מה עכשיו אתה כותב עכשיו? התחילו ככה לצחוק עליו. אז הוא אומר, לא התייחס. אומר, יום אחד, הבחורים ככה יושבים לומדים, ואחד הבחורים הקשה איזה קושייה. הקשה איזה קושייה, אף אחד לא מצליח לתרץ. אומר, אז קם אחד ככה, בצחוק, בלעג כזה, לא רגע לרב. אומר, אולי זה, הנה, הרב הגדול, בעל הקונטרס, אולי הוא יכול לתרץ. אומר הרב, וזה פגע בי, בייש אותי, אומר, כמו חרב שכניס לי תוך הלב. כאילו קם ככה בצחוק ליד כולם, הנה, אולי זה, זה של הקונטרסים, אולי הוא יכול לתרץ את הקושייה. אומר, יצאתי מהישיבה, אמרתי, אני הולך הביתה, לא חוזר לפה. אומר, פגש אותי הגאון מטפליק. אומר, הוא ראה שהפנים שלי ככה נפולות, אמר לי, מה קרה, לאן אתה הולך, בחור, לאן אתה הולך? הוא סיפר לו את כל הסיפור, מה עשו לו שם, ככה ביישו אותו וצחקו עליו. אמר לו, מה אתה מתייחס אליהם? אמר לו, אתה ברוך השם מתמיד, אתה תלמיד חכם. אמר לו, תחזור, תחזור לישיבה, תלמד. צוחק מי שצוחק אחרון, עכשיו צוחקים עליך, נראה משחק בסוף. אמר, אתה עתיד גדול דור, מה אתה מתייחס אליהם? אל תתייחס אליהם, מה הרב היה רגיש? אומר, פגעו בו, אומר, רצה לחזור הביתה, לא רוצה ללמוד בישיבה. אומר, תראה מה זה, אומר, פעמים מילה טובה של אדם מה יכולה לעשות, ומידה רעה של אדם, מילה רעה של אדם מה יכול לעשות. אומר, אדם פעמים מילה רעה שלו, אתה יכול להחריב עולם, אתה יודע מה החרבת. חס ושלום, אתה יודע, אדם, תלמידים כאלה, תלמידים חכמים כאלה גדולים. מילה טובה, תראה מה אדם עשה. מילה רעה, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול להוציא בחור בכלל שהוא, להוציא אותו מהישיבה שיכול להיות גדול דור. ומילה טובה, ההפך. מה אתה קירב את הרבי זלמן מצר? מילה טובה, אדם כבר בדרך הביתה כבר. כן? לא מצאת הרבי מתאפלי, גם כן, תראה איזה יופי. מילה טובה שבאדם מה יכולה לעשות. אומר שהגמרא בעירובין אומרת, על התורה, הילד אהבים ויעלת חן, אומרת הגמרא שמעלה חן על לומדיה. זאת אומרת רש"י, שהכל מנסים ומגדלים את העוסק בתורה, ותורתו נותנת לו חן. התורה נותנת חן לבן אדם. אז אומר הבן ישחי, מה הפשט? מה זה התורה נותנת חן על לומדיה? אומר, היה איזה אדם מכובד, איזה עשיר אחד, שהוא היה בקיא בזהב. היה כל אחד שהיה רוצה לשום איזה משהו, משהו בזהב, יהלומים, היה מגיע אליו. היה בקיא, קולע בכל דבר. אומר, אשתו אחד קנתה איזה טבעת, באה עם הטבעת לבעלה, אומרת לו, תגיד לי, כמה הטבעת הזאת שווה? קנתה אותה ב-$1,000, יהלומים, זהב. אז הוא אמר לה, תראי, טבעת כזאת, $500, אולי $700. אמרה לו, ביקשו לי $1,000. אמר לה, זה יקר, אל תקחי. טוב, אומר, בא אחרי כמה ימים, עם אותה טבעת על האצבע ביד. אומר, תגיד לי, כמה הטבעת הזאת שווה? מה, זאת לפחות $1,000. אמר, תגיד לי, אז איך פעם שעברה אמרת לי $500? לכל היותר $700. אמר לה, זה לא הטבעת הזאת, זה לא יכול להיות. לא יכול שתהייתי כזאת טעות. אולי, תגיד, במקום 950, 970, אולי $50, אולי כן, אבל סכום כזה, $300, לא יכול להיות שתהייתי. אז אמר לו, בטח שקט. אז אמר, אתה יודע למה טעית? אז אמר, פעם שעברה הבאתי לך את הטבעת ביד שלך, הסתכלת רק על הטבעת. עכשיו, כשהטבעת באצבע שלי, אז אתה בגלל שאתה אתה אוהב אותי, יש לי חן בעיניך, אז לכן זה מייקר את זה. אז אומר הבן ישחי, התורה נותנת חן על לומדיה. אומר, יכול להיות שאדם, יש לו חן. אבל אם ילמד תורה, אומר, יהיה לו חן פי כמה וכמה. החן של האדם, אומר, על ידי התורה, התורה נותנת חן על לומדיה. אדם לומד תורה, נהיה לו חן. וכתוב שהגמרא אומרת בסנהדרין, הרי כתוב שם, אם בכבודי תלכו, לתת שלום בארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אז אומרים, מה זה חרב לא תעבור בארצכם? הגמרא אומרת, אפילו חרב של שלום. אז אומרת הגמרא שם, שבזמן יאשיהו המלך ביקש פרעה לעבור דרך ארץ ישראל להילחם עם אשור. ויאשיהו המלך לא רצה לתת לו לעבור. אמר לו, תשמע, אני רוצה רק לעבור, לא רוצה להילחם בך, רוצה רק לעבור. אמר לו, אתה לא עובר. אומרת הגמרא שם, הוא עבר דרך ארץ ישראל, נלחם בארץ ישראל והרג את יאשיהו המלך. ועוד, הכתוב שם הכניסו לו 300 חניתות, עשו את הגוף שלו כמו חברה. אז שואלת הגמרא באמת, למה הוא לא נתן לו לעבור? מה, הוא לא רוצה להילחם איתך, רק לעבור. אז מה הוא דרש את הפסוק הזה? כתוב, נתתי שלום בארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אז הוא אומר, אם כתוב נתתי שלום בארץ, אז פשוט שחרב לא תעבור בארצכם, אם יש שלום. אז הוא אומר לה שתי דברים. נתתי שלום בארץ, שלא יהיו מלחמות. וחרב לא תעבור בארצכם, אפילו גויים שרוצים לכם עם גויים,
לא יעברו דרך, דרך ארץ ישראל. אז הוא אומר, אז אם ככה, אז הוא לא פירש את הפסוק טוב. הוא אומר, לא. אומרת הגמרא, לא. פירש את הפסוק טוב. אז איפה הייתה הבעיה? אומר, הוא חשב שעם ישראל כולם עוסקים בתורה. כל הברכה הזאת, שעם ישראל עוסקים בתורה. אבל הוא לא ידע שהיו הרבה כאלה שעובדים עבודה זרה. והברכה הזאת לא נאמרה. אם עובדים עבודה זרה, אז אין ברכה. אומר, את זה הוא לא ידע. לכן, כשנכנסו הגויים, הצליחו להרוג אותם, לפגוע בהם. אומר, זה הכוח של התורה. אומר, אדם, ברגע שעוסקים בתורה, התורה מבטיחה. גם נתתי שלום בארץ, וגם חרב לא תעבור, לא ילחמו לא איתכם, אומר, אפילו לעבוד, רק חרב לא יעברו. אומר שהנכדה של החפץ חיים, היא יצאה לתרבות רעה. היא הלכה ללמוד בגימנסיה, היה שם השכלה, ואז היא התקלקלה. אז היא באה לחפץ חיים יום אחד, אחרי שהתקלקלה, נכנסה לסבא שלה. היא רואה אותו יושב, ככה בחדר חשוך, ספרים ככה ישנים, יושב, לומד. אז אמרה לו, סבא, אתה עוד עם הספרים הישנים האלה? תראה כבר מה קורה בחוץ, מלחמת העולם, יש כבר מטוסים באוויר, התחילו מטוסים כבר אז, התחילו כל מיני, אתה עוד עם הספרים הישנים האלה, סבא. אתה יודע, מספיק, תתקדם, והעולם מתקדם. זה כבר נגמר הדברים האלה. אמר לחפץ חיים, עוד יגיע הזמן שרק הספרים, אתם תבינו שרק הספרים האלה מחזיקים את העולם. אומר, כולם מה חשבו? חשבו שמדובר על הפצצת אטום, על כל הדברים. אומר, היום מבינים כבר שזה לא רק פצצת אטום. אומר, גם כל הטכנולוגיה, כל הבלגן, כמה זה הורס, כמה זה מחריב את העולם. אומר החפץ חיים, עוד תבינו, יגיע הזמן, תבינו שרק הספרים האלה מחזיקים את העולם. רק התורה מחזיקה את העולם. יש הגמרא אומרת בתענית, שרבי חנה בן דוסה היה הולך וירדו גשמים. אז כתוב שם, אומרת הגמרא שם, אמר רבי חנינא בן דוסה, כל העולם כולו בצער, בנחת וחנינא בצער. אני עכשיו הולך, יורד עכשיו גשם. אז שואל הבעל שם טוב, מה זאת אומרת, למה הוא מזכיר את זה? תגיד ישר, ריבונו של עולם, חנינא בצער, תפסיק את הגשם. מה צריך להגיד? כל העולם כולו בצער, בנחת וחנינא בצער? קצר בלעניין, תגיד חנינא בצער, למה צריך להזכיר את הכל? אז אומר הבעל שם טוב, שרבי חנינא בן דוסה, כתוב שכל העולם ניזון בשביל חנינא בני. שרבי חנינא ידע שהשפע יורד דרכו. כל השפע על העולם יורד דרך לומדי התורה. הוא ידע שהשפע יורד דרכו. עכשיו, ברגע שהוא בצער, אז הוא בעצם הצינור שעובר דרכו השפע, נכון שזה עובר דרכי, אבל אם אני בצער, אז גם הגשמים שיורדים, זה יכול להיות גשמים חס ושלום לא טובים. כי אם אני הצינור ואני בצער, אז זה כמו שאתה תגיד צינור עכשיו שהוא עכשיו עם חלודה. אז המים שעוברים, עוברים מים חלודה. אז אומר רבי חנינא, אם אני בצער, ואני הצינור שמשפיע, אז עכשיו זה בעיה. גם הגשמים שיורדים, פתאום יש שיטפונות, דברים לא טובים. ואחרי זה כשהוא נכנס לבית, הוא אומר, ריבונו של עולם, עכשיו כל העולם כולו בצער וחנינא בנחת. מעכשיו תוריד עכשיו גשם, למה? כי ברגע שאני בנחת, אז גם גשמים שיורדו, הכל יעבור בסדר. לא יהיה בעיות. אומר שבא איזה יהודי אחד, יהודי עשיר בארצות הברית, שהגיע לרב שטיינמן. הוא היה כל פעם מגיע לארץ, היה אוסף, עושה כמה עסקאות, סכום כסף ככה גדול, מגיע לארץ, מחלק את הכסף לכל מיני ישיבות, כוללים. אז הוא בא לרב שטיינמן, אמר לו, הרב, אני רוצה איפה להשקיע את הכסף הכי טוב. אז הוא אומר לו, מה קרה פעם? תמיד אתה בא ישיבות, כוללים, מה השאלה עכשיו? מה עוד יראה? אולי נשקיע בסמינרים, להחזיר את החוקים בתשובה, כל מיני דברים כאלה. אמר לו, מה רע בישיבות ובכוללים שאתה משקיע כל הזמן? אמר לו, תראה, ישיבות, אם אדם לא יהיה לו ישיבה, ילך לישיבה אחרת. אבל כל הסמינרים האלה, אם לא יהיה, אז חבל, יש אנשים שרוצים להתרשם ואי אפשר. אמר לו, תראה, ומה היה לפני 30 שנה, כשלא היה סמינרים? מה, לא היה חוזרים בתשובה? היה תמיד חוזרים בתשובה. למה אתה רוצה להשקיע דווקא עכשיו? אמר לו, רב שטיינמן, תדע לך, שבעצם למה אנשים חוזרים בתשובה? הוא אומר, כי ברגע שיש ריבוי תורה בעם ישראל, יש עוד ישיבות, יש עוד כוללים, אז כל האוויר בעולם הוא נהיה אוויר טהור יותר. ברגע שיש טהרה בעולם, זה נכנס לאדם ועושה לו ערעור התשובה. אז הוא אומר, תחליט אתה ואתה רוצה להשקיע. בסיבה או במסובב? הסיבה זה הכוללים והישיבות. זה הסיבה. יש ריבוי תורה, אנשים, יש להם חשק לחזור בתשובה. למה? יש להם ערעורי תשובה. יש להם חשק. אבל הסמינרים זה רק התוצאה, אבל זה לא הגורם. הגורם זה ריבוי תורה. אז תחליט אתה איפה אתה רוצה להשקיע. או שפעם היה איזה רופא אחד גרמני, שהיה אדם ירא שמיים. הוא אומר, עם כל ההשכלה, כל הצער שהיה, כל היהודים שהתרחקו, אומר, אדם ירא שמיים. קובע עתים לתורה, היה בעל חסד, אומר, מנצל את הזמן שלו ללימוד תורה, כשהיה לו זמן. אז קובע עתים לתורה. אומר, יום אחד הוא הזדמן להיות ברדין כמה ימים, אז הוא נכנס לישיבה של רדין. ישיבה של חפץ חיים, עכשיו למד תורה שם. אחרי שהוא היה כמה ימים בישיבה,
הוא בא לחפץ חיים, אמר לו, הרב, עד היום חשבתי שהמצב שלי הוא טוב. אני ברוך השם מרא, אתה גר, נמצא בדור של השכלה, רופא, ואני קובע עיתים לתורה, עושה חסד, לומד תורה. חשבתי שאני נחשב אצל הקדוש ברוך הוא. מעכשיו נכנסתי לישיבה, ראיתי את הבחורים לומדים, ירדתי כל האוויר. אולי אני בכלל לא שווה כלום. אמר לו החפץ חיים, חס ושלום, למה אתה אומר דבר כזה? אמר לו החפץ חיים, אתה יודע, העיגול, מה מיוחד בעיגול? אומר את הנקודה באמצע, מכל המקומות זה שווה. אומר, עם ישראל, איך היו הולכים? היה אוהל מועד באמצע, ומסביב היו כל עם ישראל, כל הדגלים, כל השבטים. למה? כי כולם היו לכיוון האוהל מועד, כולם מסתכלים על אוהל מועד. אומר הקדוש ברוך הוא, נתן שבט יששכר, זה עוסקים בתורה, זה תפקיד שלהם לעסוק בתורה. שבט זבולון, הם מחזיקים. כל שבט, יש לו את התפקיד שלו. הקדוש ברוך הוא לא מצפה מכולם שילמדו כל היום תורה. אבל, מה שאתה עושה, תעשה את הכל הכי טוב שיכול להיות. אתה אמר בתפקיד שלך, מה אתה מסוגל לעשות? אתה יכול לקבוע עיתים לתורה, לעשות חסד, ללמוד מתי שאתה יכול? זה מה שהשם מצפה ממך. מי אמר לך שרוצה שתלמד כל היום? מה פתאום? מי צריך שתלמד כל היום? עם ישראל זה מורכב מכל מיני. יש אחד שמחזיק, יש אחד שלומד, יש אחד, כל אחד יש לו משהו אחר. אבל אתה צריך במה שהקדוש ברוך הוא נתן לך להיות, תעשה את הכי טוב שיכול להיות. אם אתה שם אותך בתור רופא, אתה תהיה רופא בנאמנות, תהיה רופא כמו שצריך להיות. יש לך זמן, תקבע עיתים לתורה, תנצלת לדימות תורה, תקבע עיתים לתורה, כמו כל אדם יהודי כשר. וזה הקדוש ברוך הוא שמח בך, זה מה שצריך. אומר הרב, כתוב, אל תהיו כעבדים, המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. אז שואל הרב, לא מבין, מה הפסול בזה, אם אדם עובד את הקדוש ברוך הוא על מנת לקבל פרס? אומר, אדם עובד עכשיו אצל בעל בית, עמד אצלו חודש, אתה לא מחכה למשכורת בסוף החודש, אתה מחכה. אז מה הפסול בזה שאדם עובד בשביל לקבל פרס? אומר, העובד רוצה שכר. אז מביא שהיה איזה מושל אחד, המושל הזה היה אהוב על הקהל. אומר, מושל כמו שצריך, דואג לבני העיר שלו, מה שצריך, אומר, היה תמיד חייכן, עוזר, מסייע להם, מה שצריך עוזר לכולם. אומר, יום אחד המושל הזה, גם צריך לנוח. אומר, הוא הלך איזה בית מלון בעיר, אומר, הגיע לבית מלון, שבוע חופש, ואיך שראה אותו בעל המלון, אומר, איזה זכות, המושל הגיע אלינו, איזה זכות זאת. אומר, רץ אליו מהר, הצמידו שם, כמה מלצרים, איך שהוא רק עוד לא אומר מה הוא רוצה, ישר, מביאים לו שתייה קרה, מביאים לו אוכל, מה שהוא רוצה. חצי מילה. אומר, הוא סיים אחרי שבוע, ברוך השם נהנה שם, מה מגיע לך? אמר לו, יצא השבוע, 10,000 שקל כל השבוע, עם כל מה שזה, כל הפינוקים שקיבלת. אמר, שמחה רבה, תודה רבה, שירות היה ממש מעל ומעבר. אומר, שנה הבאה, הוא הלך מלון אחר, בית מלון אחר, ככה לשנות אווירה. אומר, הוא הולך לשם, אותו דבר, הוא שראה שהגיע אליו המושל, אמר, איזה זכות יש לי, המושל הגיע אליי, כל הבתי מלון שיש בעיר. אומר, הוא גם כן. נתן לו לאכול, נתן לו לשתות, ומלצרים, והכל, מה שהוא ביקש, כל מה שהוא רצה נתן לו. אומר, הוא בא, טוב, מה החשבון? אמר לו, חשבון? חס ושלום, אני אקח ממך כסף. אתה יודע איזה זכות זה שאני, זכות לשמש אותך, זכות שהגעת אליי למלון? אני אקח כסף הזה, בשום אופן לא. אומר, כמה שהוא דיבר, הפציר בו, תשמע, מה, לא, הייתי, לא נעים לי, אני רוצה לשלם. שום דבר, אתה לא משלם. הזכות שלי, שיש לי הזכות לתת לך. אז אומר, טוב, אומר, תגיד לי, תעשה טובה. מה הפרטים, שואל דקות, מתחיל לברר עליו, אומר, כל פעם שהיה, היה לו איזה אירוע, המושל היה שולח לו מתנות, אומר, מה זה מתנות? לא ב-10,000, במאות אלפי שקלים מתנות. אומר, אחד כזה שורב אותי, אני נותן לו בלי סוף. אז אומר, מי ירווח בסוף? הראשון או השני? ברור שהשני. הוא בסדר. קיימת, מה שמגיע לך, קיבלת 10,000 שקל, בסדר גמור, סיימנו. אבל השני קיבל הרבה יותר, אומר, זה ההבדל. אתה יכול לקבל, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כלומר לקבל שכר, אתה תקבל מה שמגיע לך. אבל כשאתה עובד, כי אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה תקבל לא מה שמגיע, לא 10,000 שקל, אתה תקבל פי מיליון, פי מיליונים. ולכן אומר, אל תהיו כעבדים שמשמשים את העבד לקבל פרס. אלא, שלא על מה תקבל פרס. כי בסוף אם מרוויח, רק אתה מרוויח. כשאתה עובד לא בשביל פרס, אתה מקבל פי כמה וכמה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ירבה לנו תורה מזוות, שננה אדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמרבה, ועלמד יגרר כראותי, ועמניך מלכותי, ועצמח פורקנה, ויקרב ושירת, ויפור לבי יום יחום, וחי דחות את ישראל בעגלה, וזמן קריב, אמרו אמן. אמן, יהיה שמרבה. ושמרבה וברך ועלה, ומאמן ויהיה, ורח ושתבח מתאר.
בית רומא, מתנשא, מתאדר, מתעלה, מתעלה, שווה לקודשה ורכוך. אמן. אלא מכל ברכתה, שירתה, תשכחתה ולחמתה, דאמירן בעלמה, ומו אמן. אמן. על ישראל, הרוב עליו, ואתם מדאון, ואתם מדאון, ואתם מדאון, נסכים ואת הקדיש, תעדיב את רעדל, ודיב יכול אתר ואתר. ואל הנה ורחון, ונוע שלמה, חינה, ורחה, ורחמה, ומקודה, ולה מורש מהבאה, ומו אמן. אמן. שמה רבה מן שם היה, חיים וסבא, Yeah.